שומר. תנועה של בריימו מצד... כדור אצל בלאט. יופי לזלמנסון! שוט פטו צ'סט. אבל פיליפ לא מאיים. עכשיו לזלמנסון. יופי. זלמנסון. זלמנסון עובר שם את פרייטר. אוקיי! פיליפ. יופי של מסירה לתומאס, זלמנסון, מחוץ לקשת. זלמנסון, לחזרה זלמנסון. הרצליה לאט לאט באמת נכנסת לעניינים, לפחות בהתקפה. זלמנסון עכשיו עם... לא, מכניס את הכדור הזה פנימה. זלמנסון, איזה יופי. זלמנסון, לוקח את זה על השמירה שלו. נכנס בתנועה. שוב זלמנסון מסתובב יפה אופה. מאוד זלמנסון ספורטאי בגובה שלו לשחק כדורסל תחרותי באמת עם אדם אריאל, הנה זלמנסון פיליפ, זלמנסון מקפיץ את זנה באין מפריע, הוא עושה את ועכשיו שוב תמיר בלאט, זלמנסון חופשי אחד לצד החזק ריפין מכריח את זה יפרסון, צריך לחשוב על הטבעת, יש לו 4 שניות לעניין הזה עכשיו רק שנייה וחצי, וזה בורח לו ורגע... טיילור בראון סמו 2 פוינה za 25 minuta בריסקר ajde 9, zabio je te 2 trice u treći četvrtini puno bolje nije ni Jamal Wilson koji ima šut ukupan 3 od 9. Njih trojica da... Blatt, Zalmanson, pasira zele Blatt ima hand off, najmi to, još je kad ušel Brajmo le Zalmanson, u zadnjim minutama, međutim ovo ostalo je vrlo dobro. Utakmica nastavlja. במינוס 11-2 כאן וזה הריח כאילו היא הולכת לחטוף באבי אביה זלמנסון לקראת סוף שעון זלמנסון יחזיר לו בלאט עם מסירה נהדרת לזלמנסון באופן כללי הרי שבעונה שעברה עיקר גאוותו הייתה על ה... עוד שאובר בסדר בסדר שאודרמן צולל הכדור הדקות היום תומאס ותמיר בלאט נכנסו בריימו, כדור לתומאס איזה משחק בין שלושת הגבולות שערי באונד עם זה יש לו, זלמנסון, חצי מרחב זלמנסון, שוב פנוי לקריאה הלאה, איך כולם הרימו ידיים, הנה יש לך דאבל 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 תנועה אבל מנקד את זה לרעיון אחד, אומר אנחנו צריכים ריווח הרבה יותר טוב כן, זלמנסון בינתיים חוגג שם על זל מגיע לטבעת, זלמנסון פנוי, זלמנסון ההפתעה של מולט הצילה את שוחמן מהגנה זלמנסון הצליח לנצל את היתרון שלו פעם אחר פעם וגם כאן